שלום לכם. היום אנחנו זוכרים לשחקי הרעב במיינפלקס. נמצא איתי כאן שותף, קוראים לו ליאם. ליאם, תגיד שלום. היי. טוב, אז נשחק יש את הסקין של מלך השלדים ויש את הסקין של נוטש. כן, וקוראים לי מריו לואיג'י 21. לי קוראים בספייסטאקס 21. יש לי גרזן מעץ לעצמי, איזה כיף לי. הנשק הכי גברי פה. יש לי חרב מעצבי דיאמני מאחוריך. עוד. כבר לא. אני בא אחריך כפרה. לך בשבילי משהו? בוקד. מה? הייתי בטוח הרגו אותך, אבל לא הרגו אותך. מישהו! כמון. איפה? אני הרוג לו. כמון, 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 כמון. יוס. אני הרגתי אותו. אולי יש לך בעיית כלב? לא, אין לך. אוקיי. רגע, רואי, אפשר שנייה את המכנסים שלך, אני אעשה לך משהו, אני יכול לשפר לך את המכנסים שלך. אני לא רוצה לשפר. תאמין לי, סמוך עליי, תן לי אותם. אני לא רוצה. רק עם אור אפשר, תן לי את זה, תן לי. לצבוע כאילו? אני לא רוצה לצבוע. אתה יודע מה? הנה, קח אותם. הנה, אפשר אותם או שאני אצבע לך? כן, יש צבע. לי זהב, אני לא צריך. אז תראה, זה כמו לשפר, תסתכל, יש לי עכשיו מכנסי אור כאלו. בסדר, זה לא כזה אכפת לי, בוא כבר. יש לי שכחב מעץ, קח. תן. איפה? הנה. רגע, חכה, אני אוכל את הפאי שלי. יש... כן, אני לוקח אותו. קח כפרה. אוי, אי אפשר. אני יודע מה צריך לעשות. תטפס על העצים. פתחתי, אין בה כלום. אני מתאמץ ואתה פותח. מה? בוא למעלה. אני בכלל לא התאמצתי, אני כבר מכיר את הדרך. בוא נראה שזה ריק. אוקיי, זה ריק. אוקיי, זה אומר שיש פה מישהו חסדי. מישהו מת פה. מת. אוקיי. פתח. אבא משהו? אם אני פותח וסגר מהר, סימן שאין שם כלום. אז אל תשאל אותי כל דקה. קפיצה מעץ וירד לי חצי לב. מישהו מיקי כזה מהר מאחוריך, רואי! כמון. כן, הרגת אותו! אומייגאד, כמון. מה לקחת את שלו? כמון. תסתכל מה אני קיבלתי. יש לי חולצה, יש לך חולצת אש. יופי, תביא. אני הרגתי אותו. יש לך נעליים? בשבילך רגע אני בודק, נראה לי שיש לי. לא. חם. טוב, בוא להתחלה, בוא. אני רואה שם של מישהו. איפה? אני לא רואה. בוא איתי. הנה הוא למעלה. חכה, יש לי. נו, איזה לאגים משגרים אותי. הנה אתה. הוא מגע. אוקיי, גם יש לי הגנה יחסית טובה. מאחורינו. כמון. אוקיי, הם המתין וגם אנחנו אותים, בוא נלך להרוג אותם. הם מישהו אחד. עם שניים. לא, הוא אחד. אוקיי, עם שניים. כמון, זה בדיוק במלן. יש פה מישהו שלא זז. רואי, יש לי חרב מאבן לעצמי. יש לך גזים מהאירון, שכחת? נכון. אין רגע, יש לי גזת זהב, איזה כיף. הנה האור, ליאם, אני ליד האור. איפה אתה? בוא, ליד האור. הנה. רגע, אין לי מגפיים. יש לי מלא אוכל. הנה זה בא. תשמור. אם מישהו בא ליאם, לך עליו. כמון. ברח. ירד חלק. תפחיד את האנשים, תפחיד אותם. לך עליו. יש לך אבן מחושפת. לך אליו! יש, הוא ברח. מה היה שם? אני אתן לך אחד מהם. מה? מכנסי ברזל, אתה רוצה? כן, ומה עוד היה שם?
קודם כל בוא נהרוג אותו. אאו, תיזהר. הגב שלך. תקוף אותו, תקוף אותו, תקוף אותו, אל תפחד, תקוף אותו. ליאם. מה? מה? אתה רוצה מכסה אש משופרות או מכסה ברזל? ברזל. הוא איזה הגנה ססה יש לך. איפה החרבה משופרת, ליאם? מה? איפה החרבה משופרת? למרות שגם אני יכול לשופר. יש לך הגנה ממש טובה. נו בסדר. חכה. אני זורק דברים. כן, גם אני אזרוק. יש לי בשבילך מגפיים? לא, אין לי. יש לך מגפה, יש איזה האקר. אם אני אמצא מישהו מגפה ברזל פתאום ואני אהרוג אותה, איזה פוקסנר אני אהיה? רק משהו אחר. אוי שיט, רגע, חצים שלי. אוקיי, יש לי חצים. יש לי 4 חצים, אז... אני יכול אותם? רגע, שנייה, אני רק עושה משהו. רגע, שנייה, על המגפיים שלי. אוי, תראה, יש לי מגפה ברזל! לא. זה לא מגפה ברזל, זה... אני יודע. מישהו. איפה? שיבור אותו, יש לכם, אני חושבת. איפה? אני ארדף אחריו. הנה, וואי, איזה נוב. אין לו גרוש. חוץ ממכנסים וגסטה. טוב. כמה? מה זה? כולם פה גרועים אחד. מישהו. יאללה. יש לי מגפי אש. נו. אם נצחים אותה, אתה מקבל אותם. יש לי כבר. מגפי אש? נו, רגע, יש לי את המלאך הירדן, אני יכול להביא אותו אלינו. שיט, היה לי לג ששיגע אותי אחורה. אני רחוק מדי. אני צריך קצת להתקרב אליו. אני אחריו, אל תדאג. אני צריך קצת להתקרב אליו כדי להפעיל את המהלך. אני אחריו, אני צריך להרוג אותו. אל תקבו, אתה תרחיק אותו. יהיה לו יותר סיכוי. חכה, אני ממש קרוב אליו ואני יכול להשתמש במהלך. איזה נוב. הוא רואה שאנחנו 2 ביתים, אז הוא פוחד. אתם עוד תתמלאו, אבל אנחנו לא צריכים עכשיו כלום. חכי, אני אבוא לו מאחורה. אני קדימה. כן. תגידי שהוא פונה לבנייה, הנה הוא. רק התרחקתי ממכם עוד יותר. מצאתי אתכם. טור. אני מלך. כבר חכיר. יש לי חצי וקשת וכמה חצים, איזה כיף לי. גם לי יש. יואו, יש לי 27 עצמות לעזאזל. 27, וואי, זה היה לא הרבה. יש פה בשר עקוב שאני זרקתי. אוקיי, זורקים דברים ש... אוקיי. let's go. תחפש אוכל. למה? יש לי מלא. לך תדע. אוקיי, אני פה גרוש על התחת. יש לי מלא מקלות. מה יש לי מאחוריך, רועי? נעם, זה אני, אתה ועוד 2. אנחנו בטוח מנצחים. אני הורג עכשיו מישהו. שיט! הפעלתי את ביטות המהלך שלו. שבור אותו, גם שבור אותו. הרגתי! הכלב. וואו. מה יש פה ש... אוקיי, ראי, זה אנחנו ועוד אחד. בסדר, בוא ננוח קצת. הנה הוא! הוא באמצע בדיוק! יש לו חרב זהב! בוא נלך... הוא לא ידע כלום על תחת! שחקתי. יש לה מגפי ברזל, זה בדיוק כמו שאתה צריך. אני יכול אותם? אין לי הגנה, יש לך הגנה פסרה יותר טובה. וואי, הוא בא מסביב, הוא בא לשם. למה אתה בא איתי? היית צריך להשגיח עליו. הנה המניאק הזה. טוב, אולי הקיר יהרוג אותו. אני באמצע. לא לוקח סיכון. הנה, הקיר מפוצץ אותו עכשיו. עוד 30 שניות. הנה הוא. איפה? בתוך הבית. אבל אורי, אתה אומר לי אם אתם מתחילים את הקרב הסופי. עוד. שוט! יש לי
חיים למה אתה חייב להגן עליי. אני ארוג אותו בשבילך. אתה מגן עליי, כן? כן, אני רואה עליו חץ. הוא פגע בו! הוא ירה לכלב שלו חץ! איזה דפוק! כמון, כמון! הרגתי אותו, חכה! אוי, סליחה. יש לו שתי ברזלים. איזה אידיוט אני. יש לי שתי הברזלים האלו. אני לא בונים חרב איירון, ליאם, זה לא פייר. כי יש לי יותר חזק, אני בונה לך חרב איירון. לי אתה בונה? כן. סבבה. יש לי מלא מקומות. יואו. חכה לי, אבל אין לי חיים. בוא, קח, רואי, חרב איירון אצלי, קח. אני יודעת, חכה רגע. למה, מאיפה יש לו חרב זהב? הוא בנה נראה לי. מה אתה מחפש? תביא לי. אוקיי, קח. יש לך סט של ברזל! אתה יכול להגיד לי משהו שיהיה הוגן? אוקיי, אני אלך למקום. תן לי הגנה שיהיה הוגן, רק אסדה. מה, ברזל? לא. נו, זה לא הוגן, יש לך הגנה פי 10 יותר טובה משלי! יש לך הגנה טובה, נו ליאם, נו. אז חכה לי. ליאם, תשאיר לחסל אותנו, מוכן? שנייה. ליאם, הוא בא אליי, נו. 3, 4, קרב. כמון. בלי הרעוד, בעזרת השם. בן כלב. אוקיי, זה הקרב אחד הטובים שלי. אם היית נותן לפחות קצת הגנה הייתי יכול לנצח זה לא קשור. טוב, יאללה, עוד קרב. יש לי 9,145 וליאם לא עכשיו הולך לאכול, אז